בוקר טוב, הקיץ כאן ועוד רגע מתחיל החופש הגדול, והאמת היא שאני מאוד מתרגש ואפילו קצת מקנא בכם. בטח חלק גדול מכם מחפש עבודה לקיץ, או שבטח כבר מצאתם. אני גם בטוח ששמעתם בראיונות העבודה שעברתם את כל מה שנדרש מכם כעובדים. אבל מה לגבי מה שמגיע לכם? אז היום נדבר על כל הזכויות שלכם כבני נוער עובדים. כל הטיפים מעולים שחשוב לבדוק כשמגיעים לראיון או למקום עבודה חדש. אז בואו לא נבלזלז אפילו רגע, פתיח ומתחילים. שוב שלום לכם, ותודה רבה שהצטרפתם אלינו למשדר, שלא יעבדו עליכם. משדר שעוסק כל-כולו בזכויות שלכם. מה אתם זכאים לקבל במקום העבודה, ואולי לא ידעתם? אני מאיר דוד, מנהל אגף בכיר חוקי עבודה במשרד העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים. וכמו שכבר הבנתם, המשדר הזה יכול להיות שווה לכם לא מעט כסף. מה נעשה היום? נעזור לכם להכיר את הזכויות שלכם. פשוט, כדי שלא יעבדו עליכם. נדבר על שעות העבודה, משמרות לילה, שכר מינימום, נסיעות ועוד המון נושאים חשובים. בפתח דבריי אני רוצה להודות לטובה בן-ארי, המפקחת הארצית לזכויות תלמידים, על שיתוף הפעולה המיוחד הזה עם משרדנו, ויחד איתה המפמ"ר לחינוך אזרחי דנה פרידמן ומועצת התלמידים שהפיצו את זכויות בני הנוער בעבודה. כולנו דורשים לשמור על זכויות התלמידים לא רק בבית הספר, אלא גם בעולם העבודה. ואגב, אנחנו פה לא רק כדי לדבר, אלא גם כדי לשמוע אתכם. במהלך כל המשדר, אתם מוזמנים לשלוח להם שאלות בצ'אט שנמצא בעמוד המשדר. מורים, שלחו אלינו את שאלות התלמידים בכיתות, ולקראת סוף המשדר, אענה עליהן בשידור חי. אז בואו נצא לדרך. הנושא הראשון שנדבר עליו הוא גיל העסקה. נעשה סדר בכל נושא גיל העסקה. הגיל המינימלי שמותר לנערים לעבוד הוא גיל 14. וזה רב בחופשות מלימודים. במהלך השנה יכולים נערים לעבוד רק מגיל 16 ומעלה. אז חשוב שתזכרו, אם אתם רוצים לעבוד בקיץ, אתם יכולים מגיל 14. אבל מה צריך לעשות כדי להתחיל לעבוד? גם לנו, כעובדים, יש חובות לפני הזכויות. אז לכן, לפני שאתם הולכים לעבוד, תלכו לרופא ותביאו ממנו אישור רפואי שאתם כשירים לעבודה. ולמי שכבר יש תעודת זהות, שיצלם אותה ויקח עותק ממנה למעסיק, ואם אין לכם תעודת זהות, קחו את תעודת הזהות של ההורים, תצלמו אותה ותעבירו עותק ממנו למעסיק. וזה למה? כדי שהמעסיק יוכל לוודא את הגיל האמיתי שלכם, וגם כדי שהוא יוכל <coughs> לדעת שאתם כשירים לעבודה. ועכשיו, רגע לפני שאתם באים לעבודה, כנראה שתזומנו לאיזשהו רעיון. ברעיון הזה, בוודאי המעסיק ירצה להתרשם מכם, ללמוד, אם אתם מתאימים לעבודה, אם אתם רוצים את העבודה, אבל זה לא הכל. חשוב שגם אתם תתרשמו מרעיון העבודה. גם אתם תוכלו לדעת מה מגיע לכם. וחשוב שתשאלו את כל השאלות. מי המעסיק שלכם? מי יהיה המנהל שלכם? מה יהיו שעות העבודה שלכם? כמה שעות דורשים מכם לעבוד ביום? כמה ימים בשבוע? מה יהיה השכר? את כל השאלות האלה תשאלו. והכי חשוב, כשהתחלתם כבר לעבוד, המעסיק צריך לתת לכם את כל התשובות האלה בכתב. והודעה לעובד שמטרתה למסור לכם את כל פרטי ההעסקה בכתב. זה סוג של חוזה עבודה ביניכם לבין המעסיק, שבו תדעו תמיד מה מגיע לכם ומהם הזכויות והחובות שלכם. מיד נמשיך עם עוד נושאים חשובים, אבל נעצור רגע כדי לשמוע מה מטריד אתכם התלמידים. שלחתם אלינו כמה שאלות מצוינות. והנה השאלה הראשונה, של דניאל מפרלמנט הנוער בראשון לציון. שלום, אני דניאל גורוב מפרלמנט הנוער ראשון לציון, לומד מכיו ג' לעמית בן 16 <שמע> <שמע> רציתי למלצר בקיץ במסעדה. המנהל במקום שהייתי בו אמר לי שכל משמרת היא עשר שעות. זה בסדר? <שמע> תודה רבה דניאל, שאלה יפה מאוד. אז בואו נדבר קצת על נושא שעות העבודה. בזמן הקיץ, נערים בני 14 עד 16 יכולים לעבוד 8 שעות ביום ולא יותר. בני ה-16 ומעלה יכולים גם לעבוד 9 שעות ביום. ואם נדבר קצת על עבודת לילה, בלילה נערים יכולים לעבוד עד, עד השעה 12 בלילה, אבל בתנאי שהמעסיק ידאג להם להסעה חזרה הביתה. נערים מתחת לגיל 16 יכולים לעבוד רק עד השעה 8 במהלך חופשות הקיץ. בהמשך נענה לשאלות נוספות ששלחתם. אני שוב מזכיר לכם את הטי"ט שלנו. אתם מוזמנים לשלוח אלינו כל שאלה שיש לכם בנושא זכויות עובדים, ובסוף המשדר נענה עליהם כאן בשידור חי. והנושא הבא שנדבר עליו הוא שעות העבודה. במהלך יום העבודה אתם זכאים להפסקה של חצי שעה לפחות, אם עבדתם שש שעות ומעלה. ההפסקה צריכה לכלול חצי שעה ל... למ... להפסק, למנוחה ולאוכל, מתוך 45 דקות הפסקה שאתם זכאים לה בסך הכל ביום העבודה. מותר לכם לעבוד כנערים שמונה שעות ביום, ואם אתם מעל גיל 16, מותר לכם לעבוד תשע שעות ביום. בנוגע <גיד predictions> לעבודת הלילה, מותר לנערים לעבוד עד השעה 12, בתנאי שנ, שניתנה להם הסעה לביתם למ, בתום מסעות העבודה. ועכשיו נעבור קצת לדבר על הפסקה. כאשר אנחנו עובדים מעל שש שעות ביום, אנחנו זכאים להפסקה של 45 דקות, שמתוכה 30 דקות רצופות למטרת אוכל ומנוחה. האם מגיע לכם תשלום עבור ההפסקה? זה תלוי. בזמן שאתם נמצאים לרשות המעסיק, ובזמן ההפסקה אתם לא פנויים, ואתם לא יכולים לעשות לעצמכם אה, זמן חופשי, אז המעסיק צריך לשלם עליהם. אם בזמן ההפסקה... הוא אפשר לכם לעזוב את מקום העבודה או לשהות לרשות עצמכם, שם ההפסקה היא לא מחויבת בתשלום. אוקיי, זה זמן טוב לעוד עצירה קצנה כדי לשמוע מה יש לכם לומר. הנה עוד שאלה שהגיעה אלינו הפעם מאביב, מתיכון המעיין בראשון לציון. שלום, שמי אביב, מבית הספר המעיין מראשון לציון. אוקיי. אם נעבוד כמלצרית במסעדה הנמצאת בקצה השני של העיר, וכדי להגיע לעבודה אצטרך לקחת שני אוטובוסים. האם המעסיק צריך להשתתף בעלות של הנסיעות, או שהנסיעות הן על חשבוני? תודה אביב, שאלה מצוינת. בנושא הנסיעות, המעסיק צריך להשתתף בהוצאות הנסיעה. כל עובד זכאי לקבל החזר הוצאות נסיעה ממקום העבודה לביתו וחזרה. סכום הנסיעות הוא צר... לפי... תעריף הנסיעה בתחבורה ציבורית. כשהסכום ההחזר המקסימלי שהמעסיק מחויב לתת לכם הוא 22.60 ש"ח ליום. אביב הזכירה את נושא העבודה, אז בואו נעבור כבר לתכלס ונתחיל לדבר על נושא השכר, מה בסך הכל בסופו של דבר מגיע לנו. אז הדבר הראשון שהמחוקק דואג לכם הוא לשכר מינימום לפי חוק. שימו לב, אם אתם בני... עד גיל 14 עד 16, שכר המינימום שהמעסיק חייב לתת לכם הוא לפחות 21.45 ש"ח ליום. עד גיל 17, התעריף עולה ל-22.98, ועד גיל 18, 25.43. ואם אתם כבר מעל גיל 18, אז תעריף שכר מינימום שלכם יהיה כבר 29.12. שימו לב, המעסיק חייב לנהל רישום שעות עבודה מדויק, שלכם בכל יום עבודה, וזאת על מנת שאחר כך יהיה ניתן לחשב את השכר ולשלם לכם שכר בהתאם לחוק. כאשר המעסיק מנהל רישום ידני, אתם תידרשו לחתום עליו. אנחנו מציעים לכם לנהל גם את הרישום של... כזה אצלכם. כי זה על מנת שתוכלו לבדוק ולהשוות בין מה שמופיע לכם בתלוש השכר לבין מה שהמעסיק רשם כשעות העבודה שלכם. דרך טובה מאוד לעשות את זה היא באמצעות האפליקציה שלנו, שעליה עוד נרחיב בהמשך. מיד נדבר על התלמדויות, ונעשה סדר אחת ולתמיד, מה מותר ומה אסור למעסיק לבקש מאיתנו בהתלמדות. וגם נדבר קצת על קנסות ו... ועונשים שלא נדע, אבל עוד לפני זה, הנה סרצון קצר, שמסכם לכם כמה מהדברים שחשוב שתזכרו, בנוגע לזכויות שלכם. טוב, הבא בתור, אפשר להיכנס. היי. קוראים לי שירי. שמעתי שאתם מחפשים כאן עובדים. זה ממש יכול להתאים לי. בת כמה את, שירי? בת 16 וחצי. כן, אנחנו ממש צריכים עובדים. מצדי את יכולה להתחיל מחר בתקופת הכשרה שתימשך שבוע. אנחנו לא משלמים על ימי הכשרה, אבל אם נהיה מרוצים ממך תקבלי משכורת כבר מהמשמרת הראשונה. כמה אתם משלמים? אצלנו מקבלים שכר מינימום לפי שעה. ושתדעי לך, אנחנו המקום הכי יש כאן. את צריכה להגיד תודה. הרבה בני נוער רוצים לעבוד כאן. רגע, יש תוספת. מה? קטשופ וצ'יפס? לא, אבל לאחר שבוע ההכשרה נעדכן אותך אם התקבלת סופית לעבודה או לא. מה מה לגבי נסיעות? נסיעות? יש שם הרבה דרישות גברתי הצעירה. זהו? עוד משהו? אל תדאגי, נסגור את כל הפרטים אחר כך, את יכולה לסמוך עליי. אוקיי, תודה. נהיה איתך בקשר. Don't call us, WE'LL call you. <laughs> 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 גיל ההעסקה המינימלי הוא 14 שנים. לבני 14 עד 15 מותר לעבוד בחופשות בלבד. לבני 16 ומעלה מותר לעבוד בחופשות ולאחר שעות הלימודים. חובה לשלם על תקופת הכשרה או התלמדות. שכר המינימום לשעה עד גיל 16 הוא 21 שקלים ו-45 אגורות, עד גיל 17 22 שקלים ו-98 אגורות, ועד גיל 18 25 שקלים ו-43 אגורות. על המעסיק חלה חובה לשלם לעובד הוצאות נסיעה. חובה על המעסיק לדרוש אישור רפואי ותעודת זהות של ההורים לצורך אימות גילם של בני הנוער. בתוך שבעה ימים חייב המעסיק למסור לבני הנוער הודעה המפרטת את כל תנאי ההעסקה. אני דווקא חושבת שאתה שכחת. אז כמו שראינו בסרטון, אין דבר כזה תקופת התלמדות או תקופת ניסיון. גם על תקופת ההתלמדות מגיע לכם תשלום. בין אם נקראתם לראיון, לשיחה, לקורס מסוים, חובה לשלם לכם על התקופה הזאת. בנוסף, מעסיק צריך לשלם לכם, לתת לכם תלוש שכר, שהוא נצמד לשכר עצמו, שבו תדעו בדיוק... את כל מה שאתם זכאים וכל מה שקיבלתם מאת המעסיק. תזכרו, לא לשכוח לבקש מהמעסיק את תלוש השכר. בנוסף, בתלוש השכר תוכלו לראות את כל פרטי השכר ואת כל הניקויים שניקו לכם מהשכר. שימו לב שבטעות לא ניקו לכם קנס או עונש על מקרה או אירוע שקרה במהלך העבודה. אין דבר כזה קנסות או עונשים. גם אם קרתה תקלה על ידכם, זה לא אומר שאתם צריכים לשאת בעלות. לכן, בכל פעם שיש קנס או עונש, דעו לכם, זה אסור בתכלית. אוקיי, ועכשיו, לפני שנגיע לשאלות ששלחתם לנו מהצ'אט, הנה עוד שאלה ששלחו לנו תלמידים לפני השידור. שלום לנבו, מבית הספר הכפר הירוק ברמת השרון. שלום, שמי נבו, מבית הספר הכפר הירוק ברמת השרון. ראיתי באינטרנט שמחפשים עבודה בבנייה, ורציתי לשאול האם מותר לי לעבוד באתר בנייה כבן נוער, וממה אני צריך להיזהר באתר הבנייה. תודה רבה לנבוא על השאלה, שאלה חשובה מאוד. ישנם עבודות שאסור לבני נוער לעבוד, ואחת העבודות האסורות היא עבודה באתרי בנייה. לאחרונה נוצר חל איסור חמור לעבוד באתרי בנייה. לכן, אם יבקשו מכם אפילו לעבוד באתר בנייה, תסרבו, כי אתרי בנייה הם מחוץ לתחום של בני הנוער. ישנם עוד עבודות רבות שהן אסורות. ולכן שימו לב שאתם עובדים בעבודות שלא מסכנות את הבריאות שלכם או את החיים שלכם. ואם אתם לא יודעים אם uh, העבודה היא מותרת או אסורה, תמיד תוכלו לפנות אלינו ולקבל תשובה, ונוכל להדריך אתכם האם מותר לכם לעבוד או אסור לכם לעבוד בעבודה שנתבקשתם. לפני שנגיע לשאלות שלכם מהכיתות, הנה כמה טיפים חשובים לסיום. דבר ראשון, תזכרו תמיד לנהל את רישום שעות העבודה שלכם למרות שהמעסיק מחויב. זה על מנת למנוע טעויות ואי-הבנות. דבר נוסף, תדעו תמיד מיהו המעסיק, את הפרטים שלו, את פרטי החברה והעסק, כדי שביום מן הימים, אם תצטרכו אחר כך להגיע ולדרוש ממנו את, את הזכויות שלא קיבלתם, יהיה לנו כתובת. דבר נוסף, תדרשו את תלוש השכר. תלוש השכר אומר לכם בדיוק מה מגיע לכם. תבדקו שהוא מפורט ויש בו את כל פרטי השעות, ימי החופשה וכל הזכויות שמגיעות לכם. אז בטח במהלך השידור עלו לכם המון שאלות בוערות. זה הזמן שלכם. ונתחיל בשאלה הראשונה שהגיעה אלינו מיעל מבאר שבע. היי, קוראים לי יעל, ואני מוכרח בחנות בגדים. קיבלתי בחודש שעבר משכורת וראיתי שפשעמים לי פחות משכר מינימום. דיברתי עם המעסיק שלי, והוא לא מסכים לשלם לי את ההפרש. מה אני יכולה לעשות? תודה, יעל, על השאלה. בשביל זה אנחנו כאן. אם הפרערו את הזכויות שלך, אם לא שילמו לך שכר מינימום, והמעסיק לא מוכן לשלם את ההפרש, את יכולה לפנות אלינו, בכוכבית 2570 למשרד העבודה, ואנחנו כבר נעזור לך לטפל בזה. ועכשיו נעבור לעוד שאלות מהצ'אט שלנו. ס... זהו, סיימנו. אוקיי, יש לנו שאלה מיוני מן האריה. האם כנער האם כנער, יוני שואל אותנו, האם כנער עובד, הוא צריך לשלם מס הכנסה ודמי ביטוח לאומי? אז נתחיל עם הנושא הראשון שהוא מס הכנסה. כל עובד במדינת ישראל צריך לשלם מס הכנסה, גם נוער. אבל לבני הנוער יש הטבה. והטבת המס הזאת אומרת שהם לא צריכים לשלם מס. על שכר שהוא פחות מ-6,500 ש"ח. ואם מדובר בנערה, אז היא לא, היא לא חייבת לשלם מס על שכר שהוא פחות מ-7,300 שקלים. לגבי דמי הביטוח הלאומי, בניגוד לבוגרים, בני הנוער לא צריכים לשלם את דמי הביטוח הלאומי, אבל כן המעסיק שלכם חייב לבטח אתכם בביטוח הלאומי. ש... מירושלים שואל, חן מירושלים שואל, האם מעסיק צריך לדאוג לי לאוכל בזמן העבודה? והתשובה היא, לא. המעסיק לא חייב לדאוג לעובד לאוכל בזמן העבודה. יש המון מקרים שמעסיקים כן נותנים לעובד אוכל במהלך העבודה, אבל תדעו לכם, יש לזה תשלום, אתם עדיין יכולים לשלם על זה, כי המעסיק זכאי לגבות חלק מהתשלום עבור האוכל. ש... ליאור שואל... איך אני יכול להתמודד עם מעסיק שלא מוכן לתת לי את הפרטים שלו? איך אני יכול להתמודד עם מעסיק שלא מוכן לתת לי את הפרטים שלו? הדבר הראשון, תפנה אלינו. אנחנו ננסה ביחד לאתר את אותו מעסיק ואת אותם אה, אה, גורמים שלא מוכנים לשתף איתנו פעולה. שאלה, שאלה, שאלה אחרונה, מכן מירושלים. אני החלטתי להתפטר, נמאס מהבוסית, אני, אני להתפטר פשוט נמאס לי מהבוסית ואני לא מעוניינת להגיע יותר למשמרת. אז תדעו לכם, אם אתם רוצים להתפטר, אתם צריכים לתת הודעה על כך מראש. על כל חודש עבודה, יום הודעה מראש. גם המעסיק, אם החליט לפטר אתכם, הוא צריך לתת לכם הודעה מוקדמת מראש. לפחות יום אחד לכל חודש עבודה. לי לוי שואלת. האם אפשר לתבוע האם אפשר לתבוע מעסיק על כך שהוא לא משלם שכר, אלא רק משלם שכר בטיפים בעבודת מלצרות? אז התשובה היא שלאחרונה נפסק שכן. ניתן לשלם שכר מטיפים, אבל הטיפים צריכים להוות לפחות שכר מינימום, ולוודא שהשכר שישולם מהטיפים הוא לא יפחת משכר מינימום שהיה מקבל לשעה, אם הוא היה מקבל שכר בצורה אחרת. זהו, אני רואה שאין לכם עוד שאלות. סיימנו, אבל לפני שניפרד, חשוב לי מאוד שתזכרו, שמגיעות לכם זכויות. ובאמת, חבל מאוד שתוותרו עליהם. השתדלתי לנצל את הזמן שלנו יחד כדי לספר לכם כמה שיותר על כל מה שמגיע לכם. אבל אם זה לא הספיק לכם, או שאתם עדיין קצת מבולבלים, אין שום בעיה. חפשו את האפליקציה החינמית שלנו, בני נוער עובדים, אפליקציה בעברית ובערבית, וכך תדעו בדיוק מה אתם יכולים לדרוש מהמעסיקים שלכם. ואם אתם מרגישים שדרשתם, ודרשתם, ובכל זאת לא קיבלתם, זכרו שיש למי לפנות. אנחנו כאן בשבילכם בטלפון כוכבית 2570. אז תודה רבה לכם שצפיתם, ושיהיה לכם קיץ מהנה גם בעבודה, ושלא יעבדו עליכם.